הלאה חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש חברים יקרים של ברול סטארס חברים יקרים. שני לפני שמתחילים, אל תשכחו להירשם לערוץ, לפרק עם הלייק, להפעיל כאן את כפתור הפעמון. כל הדברים האלה עוזרים לי המון חברים יקרים. בואו ננסה בסרטון שלהם להגיע ל-15 לייקים חברים יקרים. ובואו ננסה גם להביא עכשיו את המלודי ל-500 עם חברים יקרים. לא יש אפשר לראות, אני חוזר לאט לאט גם לסרטונים, גם ללייבים. באמת שחוזר לסרטון שלישי בשבוע, שזה באמת הזוי, אחרי תקופה שגם שהייתי פעיל היה רק לייבים, וכמו שאפשר לראות עכשיו גם יש סרטונים הרבה. זה יום שלישי רצוף שעולה סרטון. אם אתם מעריכים את המאמץ שלי, גם שאני עובד, זה תירשמו לערוץ. כל הדברים האלה עוזרים לי המון. כל הדברים האלה עוזרים לי המון. זהו בתכלס. נלך אחורה. לא למקום שני. בואו ננסה להביא את מלודי עכשיו ל-500 גביעים. כמובן אנחנו כנראה גם נגיע ל-28,100 גביעים. 28,100 גביעים, וקיבלנו סקין לטיק. אני פחות אוהב את הדמות הזאת, אבל בסדר. בואו נעשה פה עוד כמה משחקים. וזהו חברים יקרים, תשלחו לי בקשות חברות בברול סטארס, ימי שישי ושבת לייבים שאני עולה בעצם למשחקי צופים גם. כנראה גם למשחקי צופים, משחק איתכם. זהו בגדול. שבאתי אני מנסה לחזור כל יומיים לסרטון, ואת האמת שבינתיים טפו זה כן הולך לי טוב. יש פה זהו, כן, אני מצלם לכם את הסרטון הזה, ואני עוד שעה ו5 דקות נוסע, אני לא בבית. הסרטון יעלה יום למחרת כמובן, תזמון בכורה בשעה 2:30 כרגיל, כמו כל הסרטונים שעלו. 2:30 זה עכשיו סרטונים שלי מפעם, למי שזוכר, פעם שהייתי מעלה הרבה. רוב הסרטונים שלי הם היו בשעות 2:30, חלק גם ב-12, בימי שישי נגיד זה היה ב-12:30, בימי שישי זה היה ב-12:30, היו ימים שזה היה יותר מאוחר, נגיד בשעה 3. זה תלוי, כי גם לוקח לי גם זמן נגיד לערוך את הסרטון, ולוקח לי הרבה זמן לחשוב על זה, על מה לצלם, מה שאפשר לראות. יש את העניין של היוצרות,
אני רוצה להגיע פשוט למלא מלא יוקרות. כמה שיותר. בינתיים אני 7 יוקרות. זה גם למה אני חוזר הרבה לברול סטארס. מקום רביעי. פה את לחיים. מפיק 500 קרדיטים, ופתחנו גם דמות בסרטון, הדמות ה-88 או 89 שלי. כמובן שאנחנו פה ניקח עכשיו את ספייק, בואו נראה כמה דמות. 88 דמות לא פתחתי, ובשביל הסרטון אנחנו לא נעשה כאוס סטאר דרופ אחד, אנחנו ביהלומים נעשה 2. אחד, מעפן, אדיר אחד, אדיר, אפיק, וואטר. זהו חברים, זה היה הסרטון להיום. לא הגענו ל-500 גביעים כי באמת אני חייב למהר, אני חייב להתקלח. בעזרת השם ביום שישי הזה לייב, ואנחנו נגיע ל-500 גביעים וננסה להגיע ל-28,350 גביעים. וזהו חברים יקרים, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.